אז הלכו לראות את מזל טוב, מותחן האימה החדש הוא בכלל יותר קומדיה מסרט אימה טיפוסי, אבל כזה שבזכות הטריילר שלו ממש טרחתי לצאת מהבית. הקונספט של הסרט מאוד ברור. רוצח במסכה מוזרה של תינוק, רוצח נערת קולת ביצ'י טיפוסית, אבל במקום שהיא באמת תמות, היא מתעוררת בתחילת כל יום שהוא היום שהיא נרצחת בו, או במילים אחרות היא נרצחת אבל חיה את אותו יום מחדש. גיבורת הסרט תרזה מגלה לאט שהיא חיה בלופ ושהוא עשוי לעזור לה למצוא את הרוצח. וכמו שזה נשמע כמו כאב ראש, זה אכן כאב ראש לדמות הראשית, לסובבים אותה שלא ממש מבינים מה נסגר איתה, ולפעמים גם קצת לצופים. אבל זו בעצם כוונת הבימוי של הסרט. לגרום לכם לפחד אבל גם לא להפסיק לצחוק מכמה שזה אידיוטי ומשעשע ומפחיד וצוחק על סרטי אימה אחרים בז'אנר. וזו בדיוק הסיבה העיקרית שממש אהבתי את מזל טוב. בשונה מסרטים אחרים שמנסים להיות פרודיה לסרטי אימה אבל מצחיקים רק סטלנים חובבי במבה, כאן יש לנו מישהו שמבין מאוד את הז'אנר, יודע מה עובד ומה לא, ומנסה להיות חדשני ומתחכם בדרכו. וזה עובד לו. לסיכום, מזל טוב הוא אחלה סרט אם לוקחים אותו בקלות. הוא מאוד הזכיר לי צעקה בהומור השנון שלו, ולמרות שהוא לא הברקה קולנועית, הוא עדיין פן של סרט. הקאס עושה עבודה יפה, השחקנית הראשית מצוינת, ולבחור שהיא מתעוררת אצלו מדי בוקר קוראים בחיים האמיתיים ישראל. כן, אני יודעת שזה לא ממש קשור לביקורת, אבל אותי זה שישע. הסרט מלא באיסטר אגז מעולם האימה שמעריצים שרופים יזהו ויקראו מהם. אז אם אתם בקטע, שווה לראות אותו פעם נוספת כדי לקלוט את הכל. ותוסיפו גם נאצ'וס בשביל הקרנצ'יות. ציון סופי שלנו למזל טוב. לא הצלחתי למצוא מסכה של תינוק.